אין לי מושג איך נעשה הקסם הזה, כי אין לזה הסבר לדעתי. כל מקום שאני הולכת, שואלים אותי, מה קרה, מה עשית, איך זה קרה, בטח עשית דיאטת רצח, אז לא. זה משהו לא אמיתי בכלל, איך הייתי לפני חודשיים, איך הייתי אוכלת, איך הייתה התזונה שלי ושל כל המשפחה שלי, ואיך היא עכשיו. אני מספרת לכולם שיש לי אורח חיים מצוין, אורח חיים בריא, אני נהנית מהדיאטה, זה לא דיאטה, זה פשוט אורח חיים. התחושה היא כל כך טובה וחיובית, ונותנת כזה חיזוק חיובי, שאת לא רוצה לחזור למשהו אחר. כשנפגשתי עם מעיין בפעם הראשונה, פשוט הייתי בהלם, הייתי בטוחה שאני בן אדם הכי בריא שיש. הייתי מאוד מאוד לא מרוצה מעצמי, לא קונה, לא מצליחה לקנות בגדים, לא יודעת מה ללבוש, בכי. התמודדתי עם משקל עודף ועם ביטחון עצמי ירוד. מבחינה רפואית זה כבר היה בלתי אפשרי להישאר במצב כזה. אחרי הלידה האחרונה נתקעתי ב5-6 קילו האחרונים שלא הצלחתי לרדת. ניסיתי המון שנים לבד, חשבתי שאני יודעת, חשבתי שאני לא אוכלת הרבה, ושרק אני חוטפת כאן ושם, אבל עובדה שזה לא עבד. דיאטת אורז, דיאטת דיקור סיני, מלא דיאטות, ושום דבר לא צלח. בגדים כבר לא עלו עליי, והרגשתי שאני נראית שוב בהיריון. אמרתי, די. זהו, נגמר היום, אני עושה שינוי. ומעיין נכנסה לי לחיים. ברגע ששמעתי שזו תוכנית באינטרנט, אז תהיתי עד כמה באמת אני אוכל להתחייב לדבר כזה, כי זה לא משהו שכל הזמן אתה צריך ללכת ולפגוש בעצם, זה משהו יותר וירטואלי, ותהיתי האם המחויבות שלי תהיה באמת ממשית, ולא רק וירטואלית. זאת אומרת, זו לא קבוצה שנפגשת פעם בשבוע ומתפזרת לה, ואז אנחנו מקסימום יכולות להיות בקשר אחת עם השנייה דרך הטלפון או הוואטסאפ, אלא בעצם הקבוצה הזאת כל הזמן פועמת ונושמת, 24 שעות ביממה. ברגע שיש לך קבוצה, ברגע שיש לך עוד מישהו שתומך בך, נורא קל לעבור את זה. זהו, זה לשנות את החיים שלך. מה שטוב בפייסבוק, שאין את הצורך הזה של הנסיעות, אז אין טרחה, זה כל הזמן זמין. ומעיין כל הזמן עוקבת, והיא גם רואה, אם אתה לא מגיב, אז היא פתאום שולחת איזה וואטסאפ, מה קורה? זה כאילו מישהו נותן לך יד, את לא יכולה ליפול, את יכולה מקסימום ללכת קדימה ומינימום לעמוד במקום. את לא יכולה ליפול אחורה, כי תמיד תדעי שיש מישהו שמחזיק אותך ומושך אותך קדימה. הופתעתי מאוד לגלות כמה היא זמינה. זאת אומרת, אנחנו ממש בקשר על בסיס יומיומי, אני הולכת לסופר, הייתי מצלמת לה את העגלה שלי, מצלמת את המוצרים, מה כן לקנות, מה לא לקנות. מדהים, בכל שעה ביום, באמת, היא הייתה זמינה לי. זה כיף שיש לך מישהו שאתה לא צריך לדיאטה ללכת אליו ולהיפגש איתו. היא נמצאת שם תמיד. מעיין מלאת חן, אז ישר היא שבתה את ליבי. דאגה לי כמו אחות גדולה, אימא, ממש נתנה לי אמונה. אני לא קיבלתי תמיכה כזאת מאף אחד. הידע העצום שלה, היא לא שומרת אותו לעצמה. היא מחלקת אותו, וכל שאלה שתשאלי אותה, יש לה תמיד מלא מה לחדש ומה ללמד ומה לתרום. היא חלק מאוד משמעותי ואינטגרלי מהחיים שלי, מחיי המשפחה שלי. המשפחה שלי מדברת את שפת המעיין. אנשים אומרים לי, וואי, איך ירדת? וואי, איך את נראית עכשיו טוב? ההרגשה שלי שאני עפה באוויר. אני ירדתי 20 קילו בשנה האחרונה, והיד עוד נטויה. ירדתי 5.5. ירדתי מעל 7 קילו. ירדתי במשך 8 שבועות, 7 קילו, 800 גרם. ב10 חודשים ירדתי כ-22-23 קילו. ירדתי 6 קילו. ירדתי תוך 3.5 חודשים 10 קילו. ירדתי ב8 שבועות 8 קילו. וואו. מה הייתי אומרת למישהי שמתלבטת? שלא תתלבט. פשוט שלא תתלבט. זה באמת תהליך שהוא מאוד לא מסובך. הוא לא קשה. כל הזדמנות שיש לי להמליץ על מעיין, אני ממליצה על מעיין. היא מפורסמת אצל כל החברות שלי בנייד. אני אומרת לה, היא פשוט קסם מעליך האישה הזאת. לגמרי לקחת אותה כחלק מהחיים שלי.